מעשה שהיה, כך היה. נער נוצרי נמצא הרוג בשבת בירושלים, והעלילו על היהודים כי הם אשר שלחו ידם בנער. המעלילים השחיזו סכיניהם, והיהודים הסתגרו בבתי כנסיות להתפלל ליושב במרומים, כי יצילם מרוע הגזרה. והנה קם רבנו קלונימוס הקדוש באמצע התפילה, בשבת, בבית הכנסת של הסטמבולים, ולאחר שהיסה את הקהל, נטל קולמוס וכתב על קלף את השם המפורש. שבת היה ויחרד כל הקהל. הלך רבנו קלונימוס והניח את השם המפורש על מצחו של הנער. הנער נתעורר לחיים, גילה את שם רוצחו וחזר והפיח את נשמתו לעיני משפחתו. וככה עברה הגזרה. אך רבנו קלונימוס לא סלח לעצמו חילול שבת, וציווה כי לאחר מותו לא יביאוהו לקבר ישראל, אלא יסקלוהו וירגמוהו אבן. עם פטירתו הוליכוהו כדרך גדולים שנפטרו סביב הר ציון, ולא היו יודעים כיצד ימלאו מבוקשו. כיוון שהגיעו מול קבר זכריה, התגלגלה גופתו במדרון ונערמו עליה אבנים גדולות. ויהיה הדבר למנהג לכל איש ישראל העובר במקום להוסיף אבן על אותה ערמה. אחרי נס ששת הימים באנו למקום, והנה אין ערמה ואין גל אבנים. אמרו זקננו, באה הגאולה לירושלים ונגאל רבנו קלונימוס הקדוש. תפילה שנאמרה בשבת בשעת ההבדלה בפי האנוסים, שנקראה לדפיקת השעון. כאשר השעון היה מצלצל במוצאי שבת, השבת חלפה והגיע החול, ואז היו אומרים בלחש, ייתן לנו האל את שעותיו לסליחה ולמחילה, ותורת האל תתפרסם כאן ושם בבית הקדוש בירושלים. המבדיל בין קודש לחול, חטאותינו הוא ימחול.
מיקו. שבוע טוב, יונה מיקו. שבוע טוב, מבורך. עשו הבדלה? עשו הבדלה. הריחו בסמים? הריחו בסמים. תריחו, תריחו אותם גם בשבילי. שמה שאני מריח עכשיו זה רק שמן רבים של הטורקים. אם אני רואה נכון, יוספת שחביבי, אני מבין שהטורקים תפסו אותך לצבא. תפסו גם תפסו. למה לא התחבאת? למה? איך לא התחבאתי? 40 יום התחבאתי בבור, ושבועיים התחבאתי בחנות הרהיטים של טרגן. לילה אחד לא יכולתי יותר, יורמיקו. יצאתי לבקר את ויקטוריה, לבשתי בגדי אישה, התכסיתי בצעיף, תפסו אותי חיילים טורקים שיכורים, ולקחו אותי לקישלה. ושמה כשגילו מי ומה לפניהם, 40 פלקות תחת כפות הרגליים, ולצבא. אם אני רואה נכון מה שאני מבין, יוספאצ'י, זה שקשה לך מאוד, והחיים שלך בצבא זה לא חיים. מה זה לא חיים? לא יום ולא לילה, הלוואי ולא נולדתי, יורמיקו, בחול, בשרב. הפנים שלי נהיו פחה. איפה אתה הולך, יורמיקו? איפה אתה הולך? איפה אתה הולך? איפה אני הולך? להתחבא מהטורקים. איפה אני הולך? תתחבא. תתחבא, תתחבא, יורמיקו, שאם לא תתחבא, יהיה לך מה שנהיה לי. אחי הממה, למה ילדת אותי? Rakke me parió, oh mamá, rakke me parió a mí. Me pariera y me muriera y no servía Askerli. Askerli estoy sirviendo en el hambre y en el sol. Los mis ojos de pobre y sangre me seguieron como el carbón. En un dedo, uno de cada color, los aporto en los meneos, en acodro de mi amor. Tres palombas están volando, no, o quedo donde volar, los dos ojos de mi querida, no, o quedan de llorar. Son de morir, esperar y no venir, meter la mesa y no comer, hacer la cama y no dormir, hacer la cama y no dormir. אמא
בשנת 1903 שלח רבנו חיים וידל אנג'ל אשר מלך בירושלים את רב מחלוף השמש לקרוא אליו את זוהרה המופקרת. מי שבא אליו רעולה אמר לה, ביתי, ירושלים היא עיר קדושה ואין מבנותינו אף אחת מסרכת דרכיה אלא את. הרי אני גוזר עלייך לצאת את העיר ולא לחזור לכאן לעולם. זוהרה נשמעה לפקודת רבנו הקדוש ונדרה כי תקיים את מצוותו. ועוד באותו יום צררה בגדיה וירדה ליפו למשך 13 שנה עד יום מותה. יש מספרים כי כאשר מתה הביאוה אחיה לירושלים. אך החברה קדישה סרבה לקוברה ובוודאי שלא להספידה. העיר נרעשה והימים ימי סליחות. שמע רבנו אהרון ויסטוזו סגי נהור וציווה לערוך לה לוויה. הוא בא בעצמו להספיד לה ליד בית אחיה הגדול שמעון. מסביב למיטה רק שלושת אחיה והחברה קדישה. ומרחוק על הגגות והפתחים מציצים ונשקפים המוני יהודים, אנשים, נשים וטף. וככה הספיד רבנו אהרון ויסטוזו סגי נהור. מוריי ורבותיי, בואנוס ג'ידיוס, יהודים רחמנים, הנה מר לי מר וליבי חמרמר ושיער בשרי סמר, כי אין מר ממר המוות. ומה קשה מן המוות? אם הברזל קשה, האש מפעפעת אותו. אם האש קשה, המים מחבים אותה. המים קשים, העננים סובלים אותם. העננים קשים, הרוח מפזרת אותם. אבל המוות, המוות קשה מכולם, ואין עצה ואין תבונה כנגדו. ולכם החוששים לקוברה מחשש גזרתו של רבנו הקדוש אומר, רבנו ציווה על זוהרה שלא תבוא חיה, ולא על אחיה שלא יביאו המתה. היא קיימה את הנדר. זוהרה חסה על כבודה של ירושלים. מדוע לא תחוס ירושלים על כבודה של זוהרה? אם מצווה היא לקוברה, שלכם המצווה, ואם עבירה עליי, עליי יהיה אבון כולכם. יא ריבון העולמים, אין לי פה להשיב ולא מצח להרים ראש. מי אני ומה אני? לפניך אני נחשב בעיניי כגרגיר חרדל בים הגדול, כתולעת קטנה, פחות מחרס הנשבע. את מאור עיניי נטלת ממני, ומה עוד תבקש מידי? אם שטר חוב לי בידך, קרא אותו בחסדך. לא לכבודי ולא לכבוד בית אבא, אלא למען עירך הקדושה, אנוכי עושה את מעשיי. ואתם, העומדים על הפתחים והגגות מרחוק, מי בכם אשר לא הרהר בה, יבוא וילווה. מי בכם אשר לא חשק בה ולא עלה על יצועה, יבוא וילווה. ומי אישה בכם אשר לא חרפה את הנפטרת ולא גדפה אותה, תבוא גם היא לבית החיים ותניח אבן על קברה. יא זוהרה, אוי לך, אויה לך ואבוי עלייך. לכי לגורלך זוהרה, לקץ הימים, אל מקום אשר רחב תשכון בו, וגומר בת דבליים אשר ציווה אדוני להושיע הנביא לשאתה לאישה. ובזכות אשר קיימת את נדרך לרבנו הקדוש, ובזכות חוסך על כבודה של ירושלים, ובזכות ימי הסליחות שאנו שרויים בהם, יסלחו לך כל חטאייך. אשת חיים ימצא ורחוק מפני מכרה, בטח בלב בעלה ושאלה לא יחסר,
גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה. יום שבא עם יונך
כאשר היה יהודי מהגולה עולה לארץ ישראל, היו בני הקהילה מלווים אותו אל האונייה ושרים, והיה ההולך שר לי מלוויו, והם עונים כנגדו שיר המושר בפסח. נחשפה נפשי אמא ללכת לירושלים, להלך בתוך העשב שבה ולהסביע בו את רעבוני. בך אחסה, עליך אשען, בך ריבון כל העולמים.
שלום חכם ש... שלום חכם אפרים. מה שלום כבודו? חן חן, לא מתעניין. נעד פורנות אותו? לא. משהו רוחני. משהו מאוד רוחני. יעבדו לך עמים. השתחבו לך לאומים. ולמה זה כדרו הפנים, חכם מנשה, למה? איך לא יגדרו הפנים, איך לא יגדרו, תראה בא היה אצלי, תראה מה נהיה אצלי. בא הבן שלי הקטן, נסים. כן, הקטן? נסים מיקו. בא אצלי, אמר לי, רוצה להתחתן עם אחת אשכנזיה. עכשיו אם לקחת את הטיימאוט עכשיו, או לחכות קצת, מכבי בדקה יכולה לברוק. ונגמר משטר פרטרי... אני יודע, פרטרי עשה לי. זה מה שהוא אמר לי, את המילה הזאת. פרטרי עשה לי. זה מה שהוא אמר לי. אמרתי לו, לפחות תלמד אותו דרך ארץ, אה? נכון, נכון. תגיד לגברת, אצלי חוכמות אין, אה? סינימה מינימה אין, בבית. טוב. מיניש מיני אין, עד הרצפה. פיגורה מיגורה אין, ללדת. מצוין, והוא שמע לך? לא שמע, בטח שלא שמע, בשביל זה עכשיו הוא בגלות. כל היום מוחץ כלים והיא שוכבת במיטה. בטח, בטח, ותראה אותה דקה כמו גפרור של עניים. ולא קונה לו שום דבר מן השוק, שום דבר, הכל מקופסה. גזר מקופסה, שועט מקופסה, בחר מקופסה. כל היום מדברת בטלפון, כל שום דבר, שום דבר. על הכאהבה, שוויון, פרטרי, פרטרי, אני אגיד לך, פרטרי עשה לי. זה המילה שהוא אמר לי. עכשיו הוא קופסאות. מה עם הבת? הבת שלי לונה דווקא הסתדרה טוב, הסתדרה יפה מאוד, היא לקחה אשכנזית. כן, מה? כן, נפלה טוב, באמת. ברוך הבא יסורים. לא, למה? דווקא נפלה לחץ טוב, זה מה שהיא נותנת, לא הוא אוכל. גזר מקופסא, שועט מקופסא, בשר מקופסא. תפילתם של מקובלים ספרדים תמיד בשקט, ביניהם רבנים בעלי מלאכה וסבלים כאחד. חביבים עליהם תעניות וקריאת הזוהר, ומכולם קדוש עליהם שמעון בר יוחאי.
הרומנסות היהודיות נדדו עם היהודים בכל קהילותיהם, בטורקיה, יוגוסלביה, יוון, בולגריה, הולנד, צפון אפריקה. המשורר חיים יפאג'י בראשית המאה הזאת היה נודד מארץ לארץ וכלי נגינה איתו. הוא זימר בחצר הסולטן הטורקי וחיבר כך מקובל גם את השיר אילנות בוכים לגשם, אחד השירים האהובים ביותר על הספרדים. אילנות בוכים לגשם ועיניי בוכות לך, נגזר עליי למות בארץ נכה, את לבנה ויפה ופרחים לבנים נושרים מיופייך. ראיתם את הגשם אשר שטף את החצרות והדרכים, הגידו לאהובתי, זה לא היה גשם, אלה היו דמעות עיניי. כידוע, רוב היהודים הספרדים הושמדו על ידי הנאצים בשואה. ביותם במחנות ההשמדה הם התפללו, אך גם שרו רומנסות. במחנה אושוויץ שרו יהודי סלוניקי את השיר הזה, ארוולס, אילנות בוכים לגשם, בשינוי קטן אך מזעזע. במקום נגזר עליי למות בארץ נכר, הם שרו נגזר עליי למות באדמת פולניה. אין תיארס דה פולוניה יומבו אמוריר. לפתע הפך שיר אהבה ענוק לדקירת סכין פולחת לב. Thank you.
שלום חכם מנשה. שלום חכם אפרים. בורנות אותון מעט. יעבדוך עמי. להשתחבו לך לאומי. מה שלום כבודו? חן חן למתעניין. מה זאת בושה שאתה חכם מנשה לבוא מן השוק? אגיד לך נכון, הלכתי קצת לנענע את הדם. זה הגוף שלי, הגופיפון שלי. אם אני לא שומר עליו, יאללה, לבית החיים. נכון. ואיפה היית? מה עשית? אגיד לך נכון, הלכתי לראות את חכם דהן, אצל השטחן. כן. אמרתי לו, יוצא כבר שאני איזה אלמן, איזה 6 שנים. אולי יש לו בשבילי איזה אחת קטנה, קטנטנה, צעירה. ברוך הבא, איסורים, אצל חכם דהן. למה לא תיקח את בוליסה מפה, ממושב הזקנים שלנו, חכם מנשה? למה? לא תופרת לך כפתורים? תופרת. לא מביאה לך קפה? מביאה. לא מביאה לך בסמים להבדלה? כן. עכשיו תיקח צעירה? נחיריך מתנפות. איך אתה מדבר? ככה כמו שאתה שומע. עיניך תרוטות. לא נחמד. יהיה נכון מאוד, אני רואה, ואין לך 4 שיניים. יש. חוץ מזדות בוליסה, יש לו לכל הפחות איזה 65. יש לה. יש לה. כן. הידיים שלה רועדות. רועדות. לא רעדות. רועדות. לא רעדות. רועדות מאוד. רועדות. רגל אחת סוחבת. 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 במקום שהיא תטפל בי, אני אצטרך לטפל בה. ככה אם אני לוקח קטנה, קטנטנה, היא תטפל בי. חוץ מזה, אני כמה שנים נשאר לי לחיות. חצי שנה? לא? לכל המרבה 5 שנים. 10, 15. בחלום. כן, אחר כך אני יורד לבית החיים. אני משאיר לה את הכסף. זה 74, 75. משאיר לה את החדר, משאיר לה את הטלית. שתיקח צעיר ותתחתן איתו. כן, אבל חכם מנשה, אני לא מבין. צעירה אם תיקח, זה בשביל לבשל, זה בשביל לתפור. תגיד לי, מה עם... לא, זה בסדר, למה ש... מחייך, מה אתה מדבר? אתה בן 75. מה אתה? אני יצא לך 75. יצא לי, שנעשה חשבון עכשיו? שנעשה חשבון. זה כולם? כן. הוא אני פה. נכון. אז מתי נולד הבכור שלך שמעון? הבכור שלי שמעון לפני שנכנסו אנגלים. כן? כן. מתי נכנסו אנגלים? איך שיצאו הטורקים. בסדר, בבקשה, יש לזה 50 שנה. נגיד 50 שנה. מתי נולדה הבת שלך וידה? וידה, היא נולדה בפרעות של חברון. נכון. בהחלט לא נכון. אתה יודע מה, 5 שנים למטה, 5 שנים למטה. מה, אנחנו נגיד? החלטתי, החלטה קטנה, קטנטנה. שאלה, מתי אתה הולך? מחר בלי נדר, מחר בלי נדר. חכם דה. אני יכול לבוא איתך? מה אתה יש לך לעשות לך חכם דה? אני רציתי לשאול אותך בהזדמנות שהוא ימצא לך אחת קטנה קטנטנה, אולי יש לי איזה אחת קטנה קטנטנה. למה אתה רוצה אחת קטנטנה? תבוא מחר, מחר, קטנה, קטנה, קטנטנה.
שלום, חכם מנשה. שלום, חכם אפרים. נעד ברנות אותו. יעבדו חעמים. אוח, והשתחוו לך, לאומים. מה שלום כבודו? מה יתעונן אדם חי? באמת. היום חכם מנשה, שמחת תורה. נכון. עוד מעט יבואו הנכדים שלנו עם הדגלים. איזה יופי. היום הנכד שלי לקח אותי לטייל עם האוטו שלו. כן. אמר לי, לאיפה אתה רוצה, סבא? אמרתי לו, תעשה לי נחת רוח, תיקח אותי קצת לשער יפו. לקח אותי לשער יפו, הסתכלתי בחומה, הסתכלתי בשער יפו, הרחתי טבק, מה אגיד לך? מלאכים א'. אבל מה? עמדתי שם אולי איזה שעה, שעתיים, עברו מאות אנשים, לא הכרתי אף אחד. נכון מאוד. חכם מנשה, מה עשו לנו מירושלים שלנו, מה עשו? איפה כל המכרים שלנו? איפה הם כולם? איפה הלכו? לאן נעלמו? לא רואים, לא רואים. אתה רוצה להגיד שלום לאיזה בן אדם? אתה רוצה לדבר עם איזה בן אדם שאתה מכיר? אין, אין בכלל. היום עצר אותי איזה בן אדם ברחוב, אמר לי, תגיד לי, אתה לא חכם אפרים? לחיי, תפסתי אותו בשתי הידיים, התרגשות. אמרתי לו, בחייך עשית לי נחת רוח, שמישהו זוכר אותי. אמרתי לו, בחייך, מי אתה? בנו של מי אתה? אמר לי, אני בנו של מזרחי. בנו של מזרחי, הוא אמר לך. בנו של מזרחי. איזה מזרחי? שלמה מזרחי. אברהם, אברהם מזרחי. איזה? יוסף, יוסף יש מזרחי? אברהם או שלמה? אינני זוכר, באמת אינני זוכר, אמר מזרחי. יכול להיות יהושע, יכול להיות יהושע מזרחי, שאמר. אני רואה שאתה בעוונותינו הרבים נחלש, והשכל שלך נהיה מצומצם. נכון. איך זה אתה לא זוכר איזה מזרחי? אינני זוכר, באמת אינני זוכר. אולי זה יכול להיות שלמה מזרחי, יכול להיות. שלמה מזרחי. שהיה ראש הרוחצים את המתים בעיר העתיקה. יואו, ברור מנה. לא. זה, גם אם הייתי רואה אותו, לא הייתי אומר לו שלום. דיור. למה? מהפחד. מאוד מפחיד, איש מאוד מפחיד. אולי זה יכול להיות אחד האחי מזרחי. לוס פלטרוס, צורפי הכסף. יש ביניהם אחד רפאל מזרחי, יוסף היה גם כן. יש עדיין מהם גרים בימין משה. לא, אני חושב שלמה, בכל זאת. היה שלמה מזרחי אחד, היה שלמה מזרחי אחד שהיה צורף כסף בעיר העתיקה, אבל היה עוד שלמה מזרחי אחד שהיה חבר בעירייה, והוא סידר גם את הרצפה בכותל המערבי. נכון, את הרצפה, אבל זה אחר, זה לא זה. זה לא זה. לא, זה אחר, זה בטוח. זה אחר, אתה בטוח שזה אחר. כן. אולי זה יכול להיות השריק המזרחי. החזן, הפייטן והמנגן. תנידון. תנידון. לא, בחייך, את זה לא הייתי זוכר. איפה יש לנו, חכם מנשה, איפה יש לנו חזנים כמוהו וכמו בורלה? אין, אין. אז זה לא. לא, זה לא. זה לא. זה לא. זה לא. לא. אולי זה יכול להיות יצחק מזרחי? איזה יצחק? זה לקרוסה? זה שנותן אוכל לצבא תוכלי? לא, לא, זה היה רחמי מזרחי, אל תבלבל אותם. לא, יצחק מזרחי היה מסדר את העגלות, את הקרוסה. את הקרוסה, כן. לא, זה מישהו, איזה עוד מזרחי יש? זה לא זה. זה באמת לא זה. איזה עוד מזרחי יש? אתה לא יכולת לפגוש היום מישהו אחר? אליהו. לא, טוב, נחשוב רגע אחד. יכול להיות אולי, יכול אולי להיות אליהו מזרחי, החזן. נו. יכול להיות, זה נו שהקצין הטורקי חטף את אשתו ואחר כך השתגע, אתה לא זוכר את הסיפור. אליהו השתגע? לא, הקצין השתגע. חשבתי אליהו, נבהלתי מאוד. מאוד חבל לי עליו, יש מאוד נחמד. מאוד נחמד. זה לא אליהו מזרחי, לא, גם לא אליהו. אני אגיד לך, הנכון הוא שאני זוכר שהוא אמר משהו בוליסה. משהו, בוליסה. בוליסה. שם הזה, עכשיו אני זוכר שאמר בוליסה שבעלה היה שמש של חתונות. אבל בוליסה זה לא מזרחי. בוליסה הייתה אשתו של נגרין. נגרין. נגרין, זה הקרובים של בורלה. זה שומר של קבר רחל. איזה בורלה? בור ועם הארץ. בורלה, בורלה. איזה בורלה? איזה לא. זה הקרובים של חכם אנג'ל בכלל. מה אנג'ל? אנג'ל זה מעשייה של בית וגן. לא חסר, זה אנג'ל אחרים. ואלה קרובים של בלבניסטי, עוזיאל, גגין ופניג'ל. פניג'ל? פניג'ל. גגית לפניג'ל.
אני חושב שזה הבת שלו שהתחלתה עם ישר, לא? זה הדבר היחידי שאמרת היום נכון. אני שמעתי... מה אתה שמע? אני שמעתי שלאחיו חיים אל ישר, סי, הייתה בת קטנה ביה. ביה. ביוצ'ה. ביוצ'ה. כן. היא נישאה לאיזה חלבי בשם חפיף. חפיף. שמעת על זה. עכשיו, נולדו להם שתי בנות. כן. מעניין איפה הבנות האלה עכשיו. אני חשבתי על זה, הלכה מנשה, מעניין מאוד, איפה הם היום? מאוד מעניין אותי. אני ראיתי שאתה עסוק במוח, לא הבנתי. מה הייתה עסוק? לא, זה מעניין, אבל זה גם לא בעיה, אני אגיד לך. תגיד לי. בת אחת התחתנה עם ביבס, בת אחת עם דואג, וכולם באמריקה. אבל הייתה אשכנזייה אחת במשפחה הזאת, אם אתה זוכר. תראה חביבי, הספרדי הראשון שהתחתן בארץ ישראל עם אשכנזייה היה יוסף בי נבון, שהוא התחתן עם אחותו של פרומקין מעיתון החבצלת. מאז כל ספרדי שני התחתן עם אשכנזייה. Yes.